בכוננות מוגברת, הכניסה ליישוב מותרת רק לתושבי המקום. כביש 65 נחסם לתמוך.
צומת מגידו למחלף בימי בשני הכיוונים. הפגנה נוספת מתקיימת באום אל-פחם להשתתפות מאות בני אדם. כמה מפגינים השליחו אבנים לעבר השוטרים במקום. ידיעה שריכזו כתבינו דורון קדוש והדס שטייף. צהל ביצע לפחות 12 תקיפות של מחליות נפט איראניות שעשו דרכן לסוריה. כך לפי פרסום בוול סטריט ג'ורנל. עוד לפי הפרסום, ציר הנפט שהגיע מאיראן ועבר לסוריה היה אמור לזרום לחיזבאללה. בתיאום עם משרדי התחבורה והבריאות ברשות האוכלוסין וההגירה. בוקר ראשון.